תודה רבה. אפשר להעלות את המצגת ויגיע רגע שאני אגיד סרטון. אז רק נראה שהשקף עולה ואז נתחיל את התזמון. בסדר? אני אתחיל. אז שלום לכולם, אני אדבר בעברית. אז אני עדי מגר ותודה רבה לכל מי שהזמינו אותי לדבר היום. מאוד מאוד מתרגשת. אז שלום למי שכאן ומי שהצטרפו אלינו בזום, מנהיגים ומנהיגות, אנשי ונשות דיפלומטיה מרחבי העולם, אורחים ואורחות נכבדים. הדיון העולמי על היום שאחרי ברצועת עזה מתרכז ובצדק בשאלות של ביטחון, שלטון, סיוע הומניטרי ותשתיות. אלו הבסיס לכל יציבות בעתיד. אבל מתחת לכל ההחלטות המדיניות האלה מונחת שכבה פיזית כבדה, ממשית ומסוכנת, שכמעט לא מקבלת את תשומת הלב שמגיעה לה, עשרות מיליוני טונות של הריסות שמכסות את השטח. זה לא סתם פרט טכני או לוגיסטי של פינוי פסולת, זו סוגיה אסטרטגית, סביבתית, מדינית, כזו שתקבע את קצב השיקום, את העלות שלו ואת היכולת להביא לחוסן אזורי בעתיד. לפי הערכות המעודכנות לשנת 2025, היקף הריסות פסולת הבנייה נעים בין 67 ל-126 מיליון טונות. זה אחד מאירועי ההרס הצפופים והנרחבים ביותר במאה ה-21. המשמעות היא פשוטה וממש חשוב לי שיהיה לכולם פה ברור בחדר הזה, כל ניסיון לשקם בלי לנהל את החומר פשוט ייתקע בתוך החומר. השיטה הישנה של פינוי והטמנה של פסולת, כלומר בוא ניקח את ההריסות, בוא נזרוק אותם לים, מה שדרך אגב קורה תדיר, פשוט לא עובד כאן. ההטמנה הזאת היא לא פתרון, ההשלכה פיראטית של פסולת היא לא פתרון, והדבר הזה עלול לייצר סיכונים סביבתיים רציניים שחוצים גבולות. בהרצאות הקודמות או בשיחות הקודמות כבר דיברו על תנאים תברואתיים מאוד מאוד קשים. גם פסולת מחלחלת למי התהום, המתכות מחלחלות ומזהמות את הים התיכון. כל אגן הים התיכון שלנו עלול להזדהם ממפגעים אקולוגיים שלא עוצרים בגדרות ובגבולות. הם מסכנים את הבריאות של כולנו. במחקר שערכנו גילינו ש15% מהחומרים הם מאוד מאוד מסוכנים, כגון אסבסט ותחמושת שלא התפוצצה. אפשר להפעיל בבקשה את הסרטון. מול הסכנה הזו, אנו מציעים שינוי פרדיגמה מוחלט, להפוך את הפסולת למשאב, מעבר ממודל ליניארי הרסני לכלכלה מעגלית מקיימת. ההריסות אינן רק עדות לחורבן, הן מהוות מאגר חומרי גלם מקומי גדול ביותר שיהיה זמין לשיקום. הכבוד הוא שלי, ברוך הבא, אהוד אולמרט. אני עדי מגר, אני מומחית בינלאומית לפסולת בניין. זהו, השלמתי לך את הכל, אנחנו מדברים על פסולת כמשאב. אז אותו בטון מרוסק שעובר בדיקות איכות, יכול לשמש כמצע לדרכים וכמילוי לתשתיות של כבישים. הפלדה ניתנת להתכה ולשימוש חוזר. אני מאמינה, וזה הדוקטורט שלי פה באוניברסיטת תל אביב על כלכלה מעגלית ופסולת בניין, שצריך לשלב עקרונות של כלכלה מעגלית בשיקום ברצועת עזה, בדומה לגישת ה-Build Back Circular. בוא נאפשר ייצור מקומי של חומרי בנייה, נקצר שרשראות אספקה ונצמצם בצורה דרמטית את התלות המוחלטת ביבוא חומרי גלם מן החוץ. מה שכולכם וכולכן רואים פה בסרטון זה בעצם הצגה של המחקר שלנו שעבדנו עליו כשנה, 20 חוקרים וחוקרות, היסטוריונים, אדריכלים, מהנדסים, דיפלומטים, על מנת להבין מה היה לפני ומה קרה אחרי. איך עושים זאת נכון בסביבה רוויית אי ודאות? האתר זמין לכולם בעברית ובאנגלית. כנסו לאתר המתווים, חפשו עדי מגר, תמצאו את המחקר ואת המפות. אז איך עושים זאת נכון בסביבה רוויית אי ודאות? השלב הראשון, לא להפעיל את הדחפורים, אלא להפעיל מתודולוגיה מדעית. אנחנו לא מתחילים שיקום מההריסות, אנחנו מתחילים מהמיפוי שלהן. במסגרת המחקר שהובלנו במכון מתווים, בשיתוף מכון ברודי לדיפלומטיה יישומית, איפה תמי? תמי, תודה ממכון ברודי על
תרומה למחקר, שילבנו כוחות עם ארגוני סביבה, כלכלה וחברה, הובלנו זירה בינלאומית של דיאלוגים, וובינרים, שולחנות עגולים, על מנת לא להשאיר את זה ברמה תיאורטית, אלא להוריד את זה לרמת המיפוי, ממש עבור הציבור הישראלי והבינלאומי. תקדים ראשון בישראל, אין עוד פלטפורמה כמו שאתם רואים פה, מערכות מידע גיאוגרפיות, סיפוריות, אינטראקטיביות. אפשר ממש להיכנס פנימה למפות, דו-ממדי, תלת-ממדי, ולהבין דרך צילומי לוויין ואינטגרציה של מקורות מידע מהשטח. דיברנו עם אנשי השטח ויצרנו פלטפורמה שפתוחה לכולם. הכלי הזה עשוי לאפשר למקבלי ההחלטות לצלול באופן אינטראקטיבי אל תוך שטח, להדליק ולכבות שכבות מידע ולנתח בזמן אמת את אחוזי הערש המדויקים של מבני מגורים, חקלאות, דרכים ותעשייה. באמצעות אותם מודלים אנחנו מסוגלים לדמות את הנפח של ההריסות ולדעת מראש מה נמצא בשטח, היכן, באיזה נפח ובאיזו רמת סיכון. החשיבות לכל מקבלי לכל אנשי המדיניות פה ונשות המדיניות הוא להתחיל לקבוע אילו צירים לפתוח קודם, היכן למקם מתקני טיפול בפסולת בנייה, נייחים, ניידים, כדי לחסוך בפליטות מזהמים ושינוע משאיות מיותרות, ואיפה נדרש טיפול מיידי באותם חומרים מסוכנים. שימו לב שהמודל הזה מציג גם את הפוטנציאל הכלכלי והתעסוקתי, חסר התקדים. הערך הכלכלי הכולל של ניהול נכון של ההריסות, להפוך אותם לחומר ממוחזר, כמו בטון ירוק, מיצוי המתכות, עשוי להביא להכנסה של מיליארדים. אני הראשונה בישראל בשנת 2014 לפתח קורס לניהול מיטבי של פסולת בניין. אז היו 5 מפעלים בישראל, אנחנו עומדים היום על 40. אני מסיירת במפעלים תדיר, אני שומעת מה הם רוצים, מוכנים, ולשתף בידע ובניסיון הישראלי כשיקראו לדגל. שיתופי הפעולה הבינלאומיים שלהם רבים. אז טכנולוגיה והנדסה לבדן, תדעו לכם שהם לא יספיקו. ללא מנגנון ממשלתי וכלכלי הדוק, כפי ששמענו פה בפאנל קודם, זרמי הפסולת יהפכו לשוק שחור, לא מפוקח, של קבלנים ומתכות. לכן אנחנו, צוות המחקר, ממליצים על הגדרת ההריסות כנכס ציבורי מנוהל, עם הקמת קרן ייעודית ושקופה לניהול משאבי הפסולת, שתפעל תחת פיקוח בינלאומי, ואותם הכנסות שיופקו ממכירת החומרים הממוחזרים צריכים לחזור לקהילה, למימון פרויקטים סביבתיים ותשתיתיים. אני לא אחראית על הסרטון, זה יטופל, אבל תודה, יופי, תודה. אז אני צריכה לחזור באופן דרמטי לשורה האחרונה, אין ברירה. טיפול מתקדם בפסולת בנייה מייצר שרשרת ערך שלמה, ממיפוי, ייצור, ניהול מיטבי של משאבי בנייה ותשתית. זאת לא עבודה זמנית של פינוי חורבות, זו הקמה של תעשייה מקומית יציבה עם היתכנות להקמת אי מלאכותי בים שכבר דנו בו ותוקצב. המודל שלנו מראה כי תעשייה זו מסוגלת לתמוך ביצירת כ-20,000 מקומות עבודה חדשים עבור האוכלוסייה המקומית. איך עושים את זה על פני העשור הבא? שלב ראשון, מיפוי מפורט, התארגנות, ביצוע פיילוטים ממוקדים בשטח, למשל באזור רפיח שדובר עליו קודם. השלב השני בעשור הקרוב היא הרחבת היכולות, כולל הקמה בין 3 ל-5 מתקני מחזור אזוריים, וכבר זה קיבל תימוכין ותמיכה כלכלית בגופים בינלאומיים. שלב שלישי ואחרון יהיה להגיע ליעד מחזור פסולת בניין של 70%, העברת יכולות הדרגתיות לגורמים המקומיים ולפקח על כל התהליך שיהיה נכון. ברשותכם אני רוצה לסיים בהקשר הרחב ביותר, ההקשר הדיפלומטי והאזורי. בתוך מציאות של קונפליקט מורכבת ורוויית אי ודאות פוליטית וביטחונית, וכן גם אני שמעתי את החדשות על חמאס שלוקח את המשאבים שניתנים. אני אגלה לכם סוד, גם הייתי פעמיים ב-CMCC, מרכז התיאום האמריקאי, וכבר שם ראינו בטלוויזיות את המשאיות שלא מגיעות ליעדן לטובת האוכלוסייה, אלא נלקחות על ידי חמאס.
זיהום סביבתי הוא אינטרס של כל מי שנמצא פה בחדר, לטפל בו, הוא לא עוצר בגבול, הוא באמת מייצר איום מיידי על מדינת ישראל, על המרחב היבשתי והימי. ניהול משאבים מבוסס נתונים ושקיפות, יכול להפוך את אחד האתגרים הקשים, המדכאים ביותר של היום שאחרי, לפלטפורמה מעשית של דיפלומטיה. ממש ראיתם פה כלי נגיש, דרך אגב, יש גם תקציר בערבית. שיתוף פעולה מקצועי סביב חומר, בריאות ציבור ותשתיות מסוגל לשמש כגשר לבניית אמון ולהוות בסיס ללמידה משותפת לקראת התמודדות עם אסונות טבע, כגון רעידות אדמה באזורנו. אם אנחנו נלמד לטפל בפסולת הבנייה ברצועת עזה, אנחנו נדע לטפל גם במקומות אחרים בעולם. אנחנו באמת רקמה אנושית אחת. מסיימת במשפט אחרון. אם נתעלם מהפסולת נגלה שהיא מנהלת את השיקום במקומנו. אם ננהל אותה נכון, מתוך ראייה מעגלית ומקיימת, מדעית ואזורית, נניח את היסודות לעתיד בטוח, בריא ובר קיימא, לכל מי שכאן ובעתיד במרחב הזה. תודה רבה.